שאלתי אותו, אתה גם תופר לאחרים? כן. הוא אמר, כן, אנטיפט. ואז גיליתי את אבי, שאין עליו. הוא יודע להגיד מה נכון, מה לא נכון, הוא יודע מה כדאי לעשות, באיזה גודל, הפרופורציות, איזה אור יתאים לזה. התיק הזה מתאים לו מאוד אור קשה. ואני הצעתי לשושי את האורות האלה, והיא הסכימה לנסות, ומאז היא התאהבה בהם ולא רוצה לעזוב אותם. אישה עם ילד, עם תינוקת, שמה את התיק על הגב ורצה קדימה כמו שדת. רוחסן, שזה YKK, שזה רוחסן הכי טוב שיש בשוק, זה עולה אפילו פי 3 במחיר, אבל אנחנו לא מתפשרים. לא מתפשרים על זאת. זה טבעת שהיא יציקה, זה ממש תוצרת איטליה. זה לא חלול, זה יציקה שלמה. יציקה, ואם אתה לוקח את האבזם אותו דבר. שושקה מוכנה לשלם ולהגיע לרמה הכי גבוהה שאפשר. התרביטה צריכה להיות חזקה מאוד, צריכה להיות יפה וצריכה להיות כזאת שלא נפרמת.